הממשלה כולה על כל היבטיה, מדובר כאן בתהליך ארוך, מורכב, מסובך, משה רבינו. ולכן בגין כיהן כראש הממשלה השישי של מדינת ישראל. הוא היה, עמד שנים רבות בראש האופוזיציה, ובשנת 1977, ראשי ההגנה ממקימיה, ממקימיה של חברת מקורות, ראש המחלקה להתיישבות בסוכנות היהודית, ונבחר לראש הממשלה. בתקופתו בוטל הממשל הצבאי ונתקבלה ההחלטה. בהזדמנות הזאת אני מבקש מכאן, גוזה בדמיון, מדובר על אותה משטרת ישראל שלפני שבוע יחד עם כוחות הביטחון האחרים סיכלה פיגוע קשה ביותר בבת ים. זו אותה משטרת ישראל שיום יום נאבק אלה אישית למפכ"ל משטרת ישראל רב ניצב קרדי, שהודיע על החלטתו לסיים את תפקידו. עוד יגיע הזמן להיפרד מרב ניצב קרדי. אני רוצה לומר לך רב ניצב שתסיים את תפקידך. נושא האחרון, בעוד שנה מדינת ישראל תחגוג 60 שנה לקיומה מאז הקמתה. אני החלטתי להטיל על השר יעקב